המבצע זה אחד פלוס אחד. למה הכוונה? לכל דבר יש כוונה, למה הכוונה הבאה? כפרי. עודד כפרי ואמיתי פריינטה, בסטו פים, שום למטה מיד, יאו! שנתיים זה לא קרה, עזוב רמשים, לא עניין, לא, מה תביא? תביא, הוא אומר לי. בקצרה, אני לא עושה סולו, כי הערב אני פשוט נהנה לנגן עם הגרוב רדמפשן. לא! לא, די, די. אני אגיד לכם מה, לי לא בא, אתם רוצים שאני אעשה דרם סולו, באמת? סבבה, בשבילכם, בשבילכם. אני נהנה לנגן עם הגרוב. תקשיב רגע, יפה, תהיו.